להרגיש כשנגמר האוויר, גם כשמסתכלים על מה שהכי טוב בחיים, גם כשעוצמים עיניים, גם כשלוקחים אוויר. האוויר מתרוקן עוד לפני שנכנס, עוד לפני שנאגר, לגרד עוד טוב מהקרקעית של הקרקעית ולבחור. למרות הכל לבחור, בפעולה אחת, גדולה או קטנה, רק אחת, לעשות אותה ולקרוס. מותר לך גם לקרוס. שלום לכולם, שמי עטרה אוזן. אני נולדתי עם מום לב מורכב, וכבר בגיל 6 טסתי עם ההורים שלי לבוסטון, לניתוח לב פתוח במטרה לתקן את המום. הניתוח היה מורכב, וגם בתוכו הרופאים עשו טעות, ופגעו לי בקוצב לב הטבעי שלי, כך שיומיים אחר כך, בשבת, הובלתי לניתוח חירום, שבו הושתה לי הקוצב לב המלאכותי שלי. במרוצת השנים, עד היום, עברתי עוד 2 ניתוחי לב פתוחים, ועוד 5 או 6, תסלחו לי שאני כבר איבדתי את הספירה, בהחלפת קוצב לב או בטריה. בנוסף לזה, התמודדתי עם 2 חיידקים בדם, ועוד חיידק שנקרא קיופיבר, סוג של מחלה כרונית. החיידק הזה אומר שפעם ביום, במשך 3 שנים, עלה לי החום ל-39.5 עד 40, כל יום, פעם ביום. וחום גבוה, כפי שכולכם יודעים, מביא איתו צמרמורות, הקאות, הזעות, ועוד המון דברים נפלאים. בציניות כמובן, כן? ובשנים האלו, אני גם לקחתי אנטיביוטיקות, וגם להן את התופעות לוואי משלהן. בנוסף לזה, עברתי 2 הפלות, אחת בשבוע 20 ואחת בשבוע 19, ולפני 3 שנים בערך עברתי גם הריון כימי. כיום אני מתמודדת עם דבר שנקרא מיימת. מיימת זה מים משוחררים בחלל הבטן. אני על משתנים, וזה לא תמיד עוזר, אז פעם בחודש, חודש וחצי, אני הולכת לבית חולים, ובאופן יזום מוציאים לי את הנוזלים מהבטן, מחלל הבטן. אז אני רזה או שמנה, תלוי מתי אתם רואים אותי במהלך החודש, חודש וחצי הזה. אם אתם שואלים אותי מה מצבי היום, אז לפני יומיים עשיתי ניקור והוציאו לי 4.2 ליטר. זה בדרך כלל הרבה יותר, כאילו 5-6 ככה. ואני גם נשואה ליעקב, האיש המדהים שלי, בעלי היקר, ואימא לי 2 ילדים מופלאים נוספות. שנרדמו לנו כאן נראה לי כבר. שהם באמת הניסים שהקדוש ברוך הוא שלחו לי. לי ולא כמובן. ואני בעלת העסק עובר בגנים, שזה סטודיו לעיצוב שעוסק בחיבור בין אנשים על ידי עיצוב גרפי. ובימים אלו אני חוגגת את יום הולדת ה-39 שלי. אז אחרי שקצת הכרנו, אני יכולה לחזור לנושא המצגת, שהנושא הוא התמודדות. אני רוצה להראות לכם עבודה שעשיתי. העבודה הזאת נעשתה אחרי ההפלה הראשונה, סיימתי אותה אחרי ההפלה השנייה, ואני לא יודעת אם אני יכולה להגיד שאני אוהבת את העבודה הזאת, כי קצת קשה להגיד עליה שאני אוהבת אותה, אבל בעיניי היא נורא ממחישה את הנושא הזה של התמודדות. כי לא משנה מה נשים במקום המילים לידה שקטה, אם זה בעיות כספיות, אם זה בעיות עם הבן זוג, אם זה למצוא בן זוג, להיכנס להיריון, בעיה עם ילדים, לא משנה מה נשים בתוך שיחליף את הביטוי הזה לידה שקטה, המורכבות וההתמודדות, יש להם עוד המון התמודדויות מסביב, שבעצם
גורמים ומשפיעים על אותה התמודדות עיקרית. ועם כל אלו, עם כל הרעש הלבן הזה, או שחור במקרה הזה, אנחנו צריכים לקום בבוקר, ללכת לעבודה, לטפל בילדים, להיות נחמדים למשפחה, להורים, לכבד אותם, להיות קהילתיים, לדאוג לשכנה שילדה, ועוד המון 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 דברים, לטפל בחשבונות הבנק, וכו' וכו' וכו', ובקיצור, להתמודד עם החיים. עכשיו אני יודעת שמצופה ממני כרגע להגיד, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לנו התמודדות שאנחנו יכולים להתמודד איתה, נכון? לצמוח ממנה ולא יודעת מה, להיות יותר טובים אחר כך. אבל אני לא הולכת להגיד, זה לא כי אני לא מאמינה בזה ולא כי זה לא נכון. כי המילים הטובות האלו והנחמדות האלו יכולות לבוא אחר כך. בתכלס התמודדות, וממש סליחה על המילה, זה חרא. זה קשה, וזה כואב, וזה מתסכל, וזה הפסד. כשאנחנו בהתמודדות ואנחנו שמה למטה, אז אנחנו בהפסד, אנחנו חסרים משהו, לא טוב לנו. ולכן אני רוצה להציע משפט אחר, זה ציטוט מתוך השיר של ים רפאלי, שהכאב ימצא לו חברים. זה זמן ליפול על המיטה. והמשפט הזה, אני חושבת שהוא מן התובנה הראשונה שלי לאיך מתמודדים עם התמודדות. יש זמן שצריך ליפול על המיטה, שצריך לפקות ולכאוב ולכעוס ולצעוק ולקלל והכל, פשוט לשפוך, פשוט לרוקן, להוציא את הכל. ורק כשנעשה רק אחרי שנכיר בהפסד הזה, נכיר שיש את המציאות הקשה הזאת, רק אז אנחנו נוכל להתחיל ולקום ממנה. ולשאול את עצמנו את השאלה הזאת, מה יעשה לי טוב? מה יכניס לי אנרגיה? כי כמו שראינו, ההתמודדות וכל המסביב לוקחים מאיתנו כל כך הרבה אנרגיה, כל כך הרבה התמודדות עם המון המון דברים שלאו דווקא קשורים להתמודדות עצמה. אז מה יעשה לי טוב? עכשיו, הדגש הוא לי, לא לאחרים. לי, מה יעשה לי טוב? עכשיו, אני לא מתכוונת אפי, משקפיים ורודות, לא, זה לא המטרה, כי יכול להיות שמה שיעשה לי טוב, זה ללכת להיבדק ולעשות איזו בדיקה קשה ולא נעימה, אבל היא תיתן לי את מה שיש לי, את מה שסוף סוף קורה לי בגוף, או ללכת למס הכנסה ולטפל בכל הבעיות, וזה יקל מעליי איזה עומס. אבל השאלה היא שוב, מה יעשה לי טוב? עכשיו, הדגש הוא לי, כי לאחרים זה לפעמים יכול להיראות כאילו אני עצלנית, אולי זה ייראה מוזר, או לא מתחשב, או אפילו לא אחראי. וזה אומר להיות קשובים לעצמנו, לעשות את הדברים בקצב שלנו. שוב, גם אם זה ייראה לאחרים, לא מתחשב ולא אחראי. אבל בתכלס, אנחנו חיים במין מציאות מטורפת כזאת, כי אנחנו צריכים להספיק כל כך הרבה דברים, לעשות כל כך הרבה דברים. אנחנו צריכות להיות נשים טובות, לכבס, לקבס, אמרתי את זה פעמיים, לבשל, לקפל כביסה, לענות על כל הוואטסאפים של כל הילדים, ולעקוב מי צריך לבוא לאיזה חוג ומי הלך לחבר, ולשלם חשבונות. ובכובע העסקי אני צריכה שיהיה לי אתר, אני צריכה פייסבוק, אני צריכה לשווק, פייסבוק, אינסטגרם, לשלוח דוח למע"מ. כל כך הרבה דברים אנחנו צריכים לעשות. אז אנחנו מגיעים לטיפ השלישי שלי, שזה לקחת נשימה ולהחליף את הצריך בכדאי. נכון, כדאי שלילדים שלי יהיה ארוחה חמה כל יום, וכדאי שהבית יהיה מתוקתק ומסודר, אבל יותר כדאי, יותר חשוב, בעיניי לפחות, שלאמא שלהם, כשהם יחזרו הביתה, יהיה אנרגיה לשחק איתם ולחייך אליהם ולהיות שמחה איתם
ולא להיות סמרטוט במיטה. ונכון, נכון, כדאי שיהיה לי אתר אינטרנט, זה נכון, זה כדאי. אבל יותר כדאי, בעיניי לפחות, שללקוחות שלי, שהם כבר שלי, שהם כבר הזמינו ממני שירות, יקבלו את המענה הכי טוב והכי מושלם. ואם יש לכם עוד אוויר למסר אחד אחרון, אז אתם בטח שואלים את עצמכם, למה קראתי להרצאה של ליצור צורה? אז אני לא יודעת אם אתם זוכרים, אבל היה פעם משחק כזה, שנקרא ליצור צורה, עם המון חלקים כאלו, והיינו צריכים, הנה אני הבאתי לדוגמה, היינו צריכים בתור ילדים, זה מין משחק חשיבה כזה, לעשות דגמים וככה עם הצורות, ולמתקדמים היה מין לוח ספוק כזה, והיינו צריכים לסדר את צורות החיים, צורות המשחק לפי הצורות. וזה תכלס מה שאני עושה ביום יום שלי. בעסק אני עוסקת בצורות, בצבעים, אבל תכלס זה מה שאנחנו כולנו עושים, כל החיים שלנו. וברשותכם את זה אני אקריא מהדף, כי בעיניי כאן כל מילה היא חשובה. אני מזמינה אתכם לשנות ולהפוך את הצרות שלכם לצורות החיים שלכם, ולסדר לכם תמונה שהיא טובה יותר ונעימה יותר. לתת לכם זמן להקל ולקבל את ההתמודדות שהשם העניק לכם. לעשות דברים שיכניסו לכם אנרגיה ושמחה. להחליף את הצריך וכדאי. שיהיה לכם בהצלחה ותודה רבה.